אז מה קורה חברים? כאן אנחנו בסרטון ברול סטורס. נאורי, תגיד שלום. שלום, תראו, יש לי מלא דברים מטורפים להראות לכם. השגתי את קרו מהאגדי, השגתי גם את קנג'י מהאגדי, השגתי גם את פירס מהאגדי. יש לך אולטרה אגדי? השגתי גם אותו מהאגדי, אבל יש לך אולטרה אותו אגדי? השגתי מקרדיטים, אותו קיבלתי ממגה-בוקס. מה שכן, כל הזה שלי השגתי מזה, ורק את זה, רק את הליאון ואת הקייז השגתי מקרדיטים. תראו כמה מזל, ואני רוצה להעלות את קנג'י. יואו, תסתכלו, זה מטורף. נוראי, אבל זה לא המשתמש האמיתי שלו. יש לו משתמש אחד מטורף עם 100 מתוך 100 ברולרים, וכן, זה פשוט מטורף. יאללה חברים, אני מעלה את קנג'י. יאללה. 6 רצף. חברים, אנחנו רוצים לחוש ל-6-7 לפריים. 6-7 לפריים. תגידו לנו בתגובות איזה ילדים מוכים, אני לא יכול. תגיבו בתגובות נאורי מוכים. נעשה פה איזה 5 משחקים. הסתיים. לצערי חברים, יש התראה. לא, אירוע הטילים וזה הסתיים. כן? כן, יחבור. 6-7 לפריים חברים. אוקיי, אז נסתיים הטילים לתמיד. לא יהיה יותר טילים בעולם הזה. לא. אתם יודעים שאיראן הושמדה לתמיד? לא. 6-7 לפריים. אבל עדיין הם יצלחו טילים. יש לי בי שלם של סטרוברי אלפנטות. מה? גם רובלוקס לפריים, אבל כאילו כולם משחקים, אז אנחנו לא רודפים טרנדים, אנחנו פשוט משחקים מה שכולם משחקים. מה? לא כלום. זה לא דימוקים רעלים. ראיתם חברים, אני רעם יחסית גבוה. כאילו. יואי, קצת השתגע היום, מצטער חבר'ה. לפחות היום יהיה איזה צחוקים. טוב חבר'ה, אימא'לה, נשבע. אוצ'י מאמה אחי. אבל חבר'ה. טוב, נאורי כזה מת כי הוא כזה מוכה. היי, זה לא יפה. 6-7. אני מחליף דמות הזאת גרועה. טוב, אני מחליף לליאון כי הוא אין כמו ליאון. סתם. חבר'ה, זה לא מצחיק. תגידו לנו בתגובות ילדים מוזרים, אני אומר לך. כן, ילדים מוזרים. בול מה שנאורי אמר. טוב חברים, עוד מעט נעשה סרטון של מיקמק ונעשה What the fuck? עוד מעט נעשה סרטון מיקמק חברים. מה סרטון מיקמק? מה זה בכלל מיקמק אחי? מה זה בכלל מיקמק? תגיד לי, אתה דפוק? מה קשור מיקמק עכשיו? בום, איזה ניצחון. וואלה, נראה לי אני טוב עם ליאון. כן, יגידו בתגובות מי יותר טוב. טוב אחי. אבל מה קשור מיקמק, נאורי? זה המשחק האהוב עלינו. מה? זה שקרן, זה לא משחק אהוב עלינו. אין אחי. אין אחי. פרידיה, בוא נעשה רצף על איזה 300. כזה טוב. המקסימום זה 100 רצף. מקסימום זה 100 רצף. טוב חברים, עוד מעט נשחק מיקמק, רובלוקס ופול גייז, ואל תגידו שאנחנו ילדים מוכים, כי אנחנו לא רודפים טרנדים.
כן, אנחנו לא רוצים טרנדים, לא רוצים משהו אחר. מה אלא שכן, רק- יש לי רולאפס בבית ואחרי זה נעשה חול. וואלה, רעיון. תגיבו בתגובות אם אתם רוצים גם רולאפס. רולאפס עם גלידה. אחי, אם מישהו יראה את הסרטון. מה אתה חושב? בערוץ שלי זה רק אם מישהו יראה רק 15 אנשים, אחי. את הסרטון, אחי, זה לא נראה לי יהיה טוב. למה? יגידו שאנחנו ילדים מוזרים. למה? זה לא מצחיק, אחי? זה מצחיק, אבל כאילו עצוב גם טוב נוצלם בכל זאת. וביי ביי. אולי תעזור, חשבת על זה? אני לא יכול לעזור, מצטער. נכנסתי לתוך הדעה שלו. לא נורא, אבל מקום שלישי, מטורף. בוא תעלה את הסרטון הזה. מה? שלח לי את הסרטון הזה עכשיו. שלח לי את הסרטון. סבבה.